שאלה אחת זה איך אפשר להוכיח שהמהות היא יחידה, שיש מהות אחת? אי אפשר. אוקיי. קצר לך, הביתה. לא יודע מה, אתה רוצה להגיד אפשר, הלאה. שאלה שנייה, כדי להוכיח שרק אין... בואו נבדוק איך כן אפשר. אוקיי. בעיקרון, אני רואה... מה אתה שאלת? מה אתה רוצה? הלאה, מה אתה שאלת? איך אפשר? שהמהות היא יחידה. אני אגיד, למה לא יכול להיות שהמקום והזמן זה שתי מהויות ש... עכשיו מקום וזמן, מה אכפת לך? שאלת איך אפשר להוכיח שהמהות היא אחת, נכון? יפה. אז הוא שואל שאלה, איך אפשר להוכיח שהמהות היא אחת? מהות אחת. שמעת מה הוא שואל? מה אתה צוחק? אז אני אסביר לך, מה? אוקיי, אז אני אסביר איך אפשר להוכיח שהמהות היא אחת. עכשיו תקשיב איך מוכיחים, עכשיו תקשיב. כל הוכחה, יש שתי סוגי הוכחות. אני מסביר את התהליך של איך מוכיחים משהו, אוקיי? עכשיו תקשיב, יש שתי סוגי הוכחות. הוכחה אחת היא מחויבת, והוכחה אחת היא במחויבת. מה זאת אומרת? נגיד שאני אביא לך רשימה של טיעונים, ואני אגיד לך מכך אתה מסיק שהמהות היא אחת, נגיד. עכשיו השאלה היא, האם באמת כל הוכחות שאני אביא לך, האם זה מוכיח שהמהות היא אחת? או ש... עכשיו בשכל אני מדבר. כן, כן, בשכל, בסדר. עכשיו יש... יש עכשיו כמה רמות ודאות. בשכל עצמו יש הוכחות שאתה מוכיח ואז מסתבר שמשהו, ויש הוכחות שאתה מוכיח ושלא יכול להיות הפוך, ובאבסולוטי, באין שכל, אתה לא יכול להוכיח שום דבר. אתה גם לא יכול לא להוכיח, אבל... עכשיו, מה שזה בעצם אומר... למה אתה קודם להדגיש את זה מצד השכל? לא, מה שאני בא לומר, שגם כשאתה תגיע למסקנה שמחויב מצד השכל שמשהו... לא, כאילו, אתה אומר, יש מצד השכל ויש לא מצד השכל. אני אומר שגם אם מוכיחים לך הוכחה ואתה רואה ב-100% משהו מסוים, תזכור שזה רק מצד השכל. זאת אומרת שגם אם אני אביא להוכחה שהמהות היא אחת, וזו יהיה הוכחה אבסולוטית חותכת, לא יודע מה, אוקיי? ההוכחה הזאת כפופה לשכל. ולכן זה לא מוכחה. לא, אני אתן לי שאלה. מה זה לא מצד השכל? הכוונה, אני אסביר. עכשיו, מה זה עכשיו? עכשיו, כשאתה שואל אותי, תוכיח לי שמהות היא אחת, עכשיו איזה הסוג הוכחה אתה מחפש? האם אתה מחפש הוכחה מחויבת או הוכחה אפשרית? אתה מחפש הוכחה מחויבת. נכון. זאת אומרת, אם אני אביא לך עכשיו כל מיני טיעונים שאומרים שהמהות היא אחת, זה לא מספק. אתה רוצה הוכחה שמהות היא אחת. עכשיו, כדי להגיע להוכחה שמהות היא אחת, יש רק דרך אחת להגיע להוכחה שמהות היא אחת, על ידי שאתה בעצם... גורם לדבר להיות מחויב מצד ההגדרה שלו. זאת אומרת, אם... לא מיקה, אפשר... לא, חכה. עוד פעם, אם כדי להוכיח שהמהות היא אחת, אז זאת אומרת, אפשר להביא טיעונים, אבל כדי שזה יהיה הוכחה מחויבת, צריך בעצם להגיע למצב שההגדרה של מהות תסתור את ההגדרה של לא אחד. כדי להוכיח... כדי להוכיח שהמהות היא אחת, אז עוד פעם, יכול לסגור, חצי לפחות. כדי להוכיח, עוד פעם, אפשר להביא המון טיעונים שיש מהות אחת. אבל אם אתה רוצה להוכיח שיש מהות אחת, יש רק דרך אחת להוכיח שיש מהות אחת. או דרך, ראי, יש רק דרך אחת להוכיח דברים. מה, לא, להוכיח מהות אחת? אם מהות אחת, אז מה זה להוכיח מהות? מי יכול להוכיח? תקשיב, לא מעניין אותי אם יש מהות אחת, לא אכפת לי אם יש 8. אני גם לא מנסה להוכיח שיש מהות אחת. גם לא אכפת לי מה זה מהות, גם לא אכפת לי מה זה אחד. אני מנסה להסביר לו איך מוכיחים דברים. לא משנה שהוא יושב בבית ואומר, המהות היא אחת, האם אני יכול להוכיח שמהות היא אחת? לא משנה מה, אני מסביר לו איך מוכיחים דברים. אז אני מסביר. אז איך מוכיחים? אז אני מסביר. אז עוד פעם, יש לנו טיעונים. המון טיעונים להוכיח שמהות היא אחת. כל אחד יביא הוכחה שמהות היא אחת, בסדר? אבל יש רק דרך אחת להוכיח בוודאות שמהות היא אחת. אם אתה תגלה, אתה צריך לשאול את עצמך מה זה מהות, להביא רשימת הגדרות בעיניך, תראה, כשאתה שואל אותי מה, האם המהות אחת, אתה בעצם מתכוון, מה אתה בעצם מתכוון לומר? אתה מתכוון לומר שאתה יודע על דבר שקוראים לו מהות, ושאתה יודע על דבר שקוראים לו אחד, ואתה שואל אותי האם המהות, מה שאני קורא לו מהות, האם הוא גם אחד או שהוא 2 או 8? קודם כל שיבין שזה הוכחה סובייקטיבית, זאת אומרת, לפי עולם המושגים שלו. ולכן,
כשאתה אומר לי, תוכיח לי שמהות היא אחת, אתה בעצם מתכוון לומר שאתה רוצה שאני אדביק לך בראש שלך את המילה מהות למילה אחד. אצלך בראש שיש מילה אחד, יש מילה מהות, להדביק אותם. להביא אותך למצב שלא תוכל לחשוב על שתי מהות, נגיד. עכשיו, בשביל הדבר הזה, מה שאתה צריך לעשות עם עצמך, זה לשבת עם עצמך, לשאול את עצמך מה זה מהות, ולרשום הגדרות. מה זה אחד? לרשום הגדרות. עכשיו, אם ההגדרות תואמות ב-100%, אז זה אחד. אם לא תואמות ב-100%, אז זה לא אחד. עכשיו, בו זמנית אתה גם רושם מה ההגדרה של שתיים, של נפרדות, של ריבוי, אחדות מול ריבוי. עכשיו, אם ההגדרות של מהות תואמות גם את ההגדרות של ריבוי, אז אין לך הוכחה שהמהות היא לא ריבוי. אבל מספיק שבמשמעות של המילה ריבוי עבורך יש הבדל עם המשמעות של המילה מהות עבורך, והמילה אחד היא, המשמעות שלה היא זהה למילה מהות במשמעויות, זאת אומרת בעצם שוכחת שהמהות היא אחד. אתה בעצם לא מוכיח שהמשמעות היא אחד, אתה בעצם מוכיח שיש משהו שפעם אחת קוראים לו מהות, פעם אחת קוראים לו אחד. זאת אומרת, הדרך היחידה להוכיח שמשהו נכון ב-100% זה רק אם אתה שם ביניהם את הסימן שווה. זאת אומרת, רק אם תוכיח שזה מילה נרדפת של זה, רק אז זה מחויב. עד שלא אמרת זה שווה לזה, זה לא מחויב. כל דבר שהוא נובע, זה לא מחויב, זה רק אפשרי. אם אני אביא מיליוני איזה, אם אני אגיד מכך תסיק שם, אולי לא, אולי הפוך. כדי להוכיח שככה זה, אתה בעצם צריך לשים את המהות ואת האחד באותו זמן ומקום, ואז הם יהיו שווי ערך. עכשיו, ומה שאני חוזר ומחדד, שמהות אחת, עכשיו, למה בעצם זה נקרא הוכחה? למה זה הוכחה? למה אם אתה תגלה שמה שאתה קורא לו מהות ומה שאתה קורא לו אחד זה שווה, למה אז בעצם זה הוכחה? כי המוח שלך לא יכול לתפוס אחרת. כי המוח שלך לא יכול לתפוס שהיד הזאת היא לא אחת עם היד הזאת. זו הסיבה. נגיד שיש פה יד, ונגיד שעכשיו נדבר על אותה יד. עכשיו, אתה יכול לתפוס איזה שתי ידיים שונות? אין אפשרות, זה יד אחת, אין אפשרות, זה יפה. עכשיו, כשאנחנו מדברים על האחדות, כשאנחנו מדברים על האחדות, על המחויב, על המושג מחויב, מחויב פירושו שבראש שלך אתה לא יכול לחשוב אחרת. זה פירוש מחויב. ולכן, עכשיו, לכאורה, אתה יכול לחשוב אחרת, כי אתה שואל האם המהות היא אחת, אתה כן שואל האם המהות היא אחת, אבל אתה לא באמת חושב אחרת, כי אתה בסך הכל מנסה להבין, כשאתה שואל האם המהות היא אחת, אתה בעצם מתכוון לשאול, תסביר לי מה זה מהות ותסביר לי מה זה אחד, ונראה אם חופפים. אז מה שאני בעצם חוזר ואומר, שהדרך היחידה שלך לגלות האם המהות היא אחת, היא על ידי שתגדיר בדיוק למה אתה מתכוון במילה מהות, בדיוק למה אתה מתאר מילה אחת, ואז תראה אם זה מחויב שזה אותו דבר או לא. זה הבנת עד כאן? למה עכשיו אני הולך להוסיף? שההוכחה שמחויב שמהות היא אחת היא רק בשכל, כי השכל לא יכול לתפוס דבר מפה. השכל לא יכול לתפוס שזה שווה לזה וזה לא שווה לזה. כי הוא לא יכול לתפוס זהה ושונה בו זמנית. רק אחד ורק... תבין עכשיו. למה שאני בעצם בא לחדד שאם אתה הולך לרמת דיוק אבסולוטית, אז אתה ממנה, גם אם אתה תוכיח שההגדרות של מהות תואמות את ההגדרות של אחד ושאין שום, זה גם לא מוכח. כי השכל אין לו שום משמעות. יכול להיות דוגמת שמשהו שהשכל יכול לתפוס ולא יכול לתפוס? וכן איתה אפשר לתפוס? כלומר, מצד השכל לא יכול לתפוס משהו. רגע, לא נושא השיחה עכשיו, חברים. אני מסביר עוד פעם, בן אדם שואל שאלה, האם המהות היא אחת, האם יש שלושה אלוהים, האם מישהו ברא את השטן, לא יודע, השאלות. מי ברא את אלוהים? האם מישהו ברא את אלוהים? מי ברא? האם מישהו? איך הם מוצאים תשובה? אומרים לו, תגדיר מה זה אלוהים, תגדיר מה זה ברא, תגדיר מה זה זה, תגדיר מה זה זה, ואז נראה מה הגדרות מסתדרות. ככה פותרים, אין שום דרך אחרת. כל מישהו שאל, האם יכולה להיות מציאות, מציאות אובייקטיבית שלא תלויה בסובייקט שצופה בה? מישהו שאל את זה. אז איך מוצאים תשובה? עכשיו, כל תשובה שלא תיתן לו, הוא יתחיל להתחכם איתך. אז אמרו לו, תגדיר בבקשה למה אתה קורא מציאות, תגדיר למה אתה קורא סובייקטיבי, תגדיר למה אתה קורא אובייקטיבי, תגדיר למה אתה קורא תלוי, תגדיר לזה. אז נבדוק, לפי הגדרות שלך, האם יש מציאות כזאת או אין מציאות כזאת. כי יכול להיות שהוא מגדיר משהו אחד, והוא שואל שאלה, ואז הוא נחדר, אבל אני מגדיר מציאות אחרת. אבל זאת השאלה משהו שואל? זאת השאלה.
יש לי מה שההגדרה עצמה לא מוחלטת. כל מה שאני אגדיר זה מוגדר לי, אז מושגים אחרים. עכשיו, אם מה שאתה אומר זה נכון, אז למה אתה מצפה שאני יכול להוכיח לך שמותי אחת? הרי כל הוכחה גם מבוססת, רגע, הרי כל הוכחה גם מבוססת על מושגים. מה קשור כיוונים? אם אתה אומר שאי אפשר להוכיח כי כל הוכחה מבוססת על מושגים, כל משמעות מבוססת על מושגים, אז גם אין שום משמעות להוכחה, כי כל הוכחה מבוססת על מושגים. אתה מבין? גם אפשר להגיד את משהו לגבי זה? כן. אתה עכשיו אמרת גם משהו, האם אתה מתייחס לאותו דבר בגלל מה שאמרת עכשיו? באותה משקל? שמה? אתה אמרת, מה הוא אמר לגבי זה שהם... הוא אמר שהמושגים מבוססים על... גם מה שאמרת זה מבוסס על אותו דבר. אז מה הם? למה אתה מאמין לזה ולדברים אחרים? הוא רוצה לחוות, כי הוא כרגע חווה שהוא לא בטוח במה שהוא אומר. והוא רוצה שאני אביא אותו לחוות שהוא יהיה בטוח במה שהוא אומר. בוא נחזור עוד פעם. כל פעם שיש לך שאלה, בכל נושא, האם אני יכול להיות דוקטור לפיזיקה? האם אני יכול להיות סופרמן? האם סופרמן רוצה לרצוח אותי? לא משנה מה. כל שאלה. איך מוצאים תשובה? רואים לך, תגדיר מה זה סופרמן, תגדיר מה זה רוצה, תגדיר מה זה לרצוח, תגדיר מה זה אותי, ואז אם תראה התאמה, שווה כן, תראה אין התאמה, שווה לא, לא, לא תדע, שווה אולי. אין שום, ככה פותרים. האם אני יכולה לגרום לתלמידים, לתלמיד הזה להקשיב לי? תשובה, ננסה להבין מי אני, ננסה להבין מי התלמיד, ננסה להבין מה זה הקשבה, אז ננסה להבין מתי הוא מקשיב, מתי הוא לא מקשיב, מה אני יכולה לעשות, ואז נראה אם יש אפשר או אי אפשר. ככה בודקים אם האם זה אפשרי, האם זה מחויב, זה כל הסיפור. למה צריך להבין מי זה אני? לא משנה, כי נגיד שהיא כמורה, נגיד שהיא כמורה, לא, מי אני הכוונה שהיא צריכה לדעת מה היכולות שלי. כי אם היא לא יודעת מה היכולות שלה, יכולת שלי גם לא יכולה להשפיע עליו, אבל אם היא עוד לא סגורה מה היכולות שלה, אז איך היא תדע אם היא יכולה לעשות שקט בכיתה או לא? בכל מקרה אני חוזר ומסביר עוד פעם, כל פעם שיש שאלה, הדרך למצוא תשובה לשאלה זה על ידי שאתה בודק את הנחות, את המושגים שעליהם מבוסס את השאלה. האם משהו? אל תחפש את התשובה בחוץ. תנסה להבין טוב יותר את הדברים, את המושגים שבמשפט עצמו, השאלה עצמה מורכבת במושגים. תנסה להבין את המושגים עצמם. להבין את השאלה בעצם. לא להבין את השאלה, להבין טוב יותר, לא את הנחות היסוד, אפילו להבין טוב יותר את המושגים שעליהם מבוסס את השאלה. כל שאלה. כן, את המושגים, ואז את הנחות היסוד של המושג. כן, נכון, בסדר, זה עניין אחר. ואז נפתרה השאלה. לא, ואז אם אתה, ואז אתה רואה, אם יש התאמה בין המושגים, כן, אם לא, לא, ואם אתה לא יודע, אז זה נשאר. זה במקרה של שאלות כן ולא. זה במקרה של שאלות כן ולא. לא, אפילו בשאלה של מה צריך לעשות. איך להגיע לחיפה? אותו דבר. לא תמיד יש לך את הדרך לדעת מה זה חיפה. אבל אם תדע מה זה חיפה, ותדע מה זה רמת גן, תדע את כל המידע שאתה יכול לדעת על רמת גן, כל המידע שאתה יכול לדעת על רמת גן, אתה תדע את הדרך. כי כדי לדעת הכל על רמת גן, אתה בעצם צריך לדעת איפה היא ממוקמת במפה. כשלדעת הכל על חיפה, צריך לדעת איפה היא ממוקמת במפה, ואז אתה כבר יודע, אחרי, אבל איך הולכים בדרך. השאלה אם אנחנו נביא, זה מביא אותנו לחוט המקשיר של כל המקרים שאני אבדוק, זאת אומרת... כל המקרים שתבדקי, ענה לך. עכשיו אני אומר, כן, תשובה, ככה פותרים כל שאלה. לא. כל תשובה היא מבוססת, כל תשובה מבוססת על הוספת מידע על הבסיס של השאלה. כל תשובה בעולם, לכל נושא, היא בעצם הוספת אינפורמציה על המושגים הבסיסיים שמרכיבים את השאלה. ולכן, התשובה תמונה בהבנת המושגים הבסיסיים שעליהם מבוססת השאלה. לא, אבל אני אומרת שיש משהו אחד, כמו שאתה תמיד אומר, משהו אחד, שאם אני אדע אותו, אז אני כבר לא אצטרך לבדוק את כל הדבר הזה. את שמעת אותי אומר את זה? ככה אני... אני חושבת שזה מה ש... אם אתה יודע דבר אחד... אני לא זוכר שאמרתי את זה. אני לא זוכר שאמרתי את זה. אם אתה יודע דבר אחד, אתה חושב, היא ידעת מה זה. זאת אומרת, יש... שכבר לא צריך לפתור כל... הבנה זה להגיע לשורש כל הזמן. מדובר על נושא אחר בכלל. מדובר על נושא אחר, מדובר על נושא אחר. נושא אחר. טוב. אני עשיתי את ההקשר, זה דומה. עשיתי את ההקשר. טוב, מה אתה הבנת תשובה? הבנתי שכדי שאני רוצה להוכיח לעצמי, קודם כל שיש הוכחה שהיא דרך השכל, והוכחה שזה, שגם הוכחה דרך השכל היא לא מחויבת. תמיד ברף של הוודאות. כן.
ודרך השכל, אם יש משהו שנובע ממשהו, אם זה לא... זה מספיק טוב. אם זה נובע ממשהו, זה כבר לא מספיק חזק. זה צריך להיות ממש ששתי הגדרות יהיו אחד, שזה יהיה בעצם שווה. שזה כאילו, אתה צריך להגיע למצב, זה כמו לשאול, האם טייבל שווה שולחן? כן, כי זה מילה נרדפת. כאילו, רק אז זה מחויב. אם לא הגעת למצב שזה מילים נרדפות של אותו רעיון, זה לא מחויב. אוקיי. איך בודקים, האם המהות היא אחת, איך בודקים? מה שאתה מציע זה... להבין את המושגים, את הנחות היסוד, שאני מוצא את השאלה, לנסות להגדיר לעצמי את המושגים. אני לדוגמה יודע שהוא לא הבין אותי עד הסוף. איך אני יודע? איך? נו? כי אמרת מה שאתה מציע. אתה לא דיברת בשם עצמך, אתה דיברת בשם ההצעה שלי. הסבירו לך משהו, אם אתה חושב שזה נכון, תגיד שזה נכון. מה זה מה שאתה מציע? זה לא הצעה. אם הבנת מה שאמרתי, זה לא הצעה, אתה גשם. זה צריך ללכת ככה. קלטתי בסוף, בסוף הוא גם מה שאתה מציע, טוב יש לנו איזה הצעה, זה לא הצעה, כי זה לא הצעה, אין דרך אחרת, זה לא הצעה. לא, אני רוצה להסביר, יש באוכל הצעת הגשה, אני מציע לך להגיש את זה כאן, אתה רוצה תגיש את זה כאן, מה שאני הסברתי לו, זה לא הצעה, ככה זה עובד, לא תעשה זה לא יעבוד לך, אין משהו אחר. אם אתה הבנת מה זה תשובה, מה זה שאלה, אז כל שאלה שיש לך, אתה אמור לפתור אותה בדרך מסוימת. זה לא הצעה איך פותרים שאלות. ככה פותרים שאלות. אין אופציה לשאלות. כן, אבל אחרי זה יש את הספר להיות אלוהים שבה כל זה מסקנות. הנה, נכון, בספר להיות אלוהים השם. כן, נכון, הסתירות של בספר הזה. מה אתה מציע בעצם? זה לא הצעה. תעשית ללמוד ספר את הספר. אני לא הצעתי לו כלום, אני רק הסברתי לו מה עבר. חברים, אני לא הצעתי לו כלום. ריכוז. אני לא הצעתי לו כלום, אני בסך הכל הסברתי לו מה עובר לו בראש. הסברתי לו שאצלו בראש יש מושג שנקרא מהות, אצלו בראש יש מושג שנקרא אחדות וריבוי, כאילו מהות, צורה, אחדות וריבוי, והוא מצפה להגיע למשהו שיחבר אותם לרמה של מחויב שהוא לא יכול לחשוב שהם נפרדים, ולכן זה יקרה רק כשהוא יראה שהם אחד בהגדרתם. זה רק הסברתי לו מה הוא ביקש. לא אמרתי לו שום דבר, אמרתי לו תבין מה רצית. הוא רוצה להגיע למצב שהוא יחווה שאחדות מחויב שזה אחד. וזה אפשרי רק אם השכל שלו לא יכול לחשוב עליהם כעל דברים שונים, וזה רק אם הוא יתפוס אותם כאותו דבר. אני רק הסברתי לו מה הוא ביקש. עכשיו, אם הוא הבין מה אמרתי, אז הוא לא אומר, אתה הצעת לי, כי אני רק הסברתי לך מה אמרת. כי ההסבר שלי הוא מחויב, הוא לא אפשרי. ההסבר של מה שהסבר, אני בסך הכל הגדרתי לך, כאילו מה שאמרתי לך לעשות, כאילו גם אני, הדרך עצמה זה תמלול, זה הסבר של מה שביקשת. כאילו הדרך שאמרתי איך למצוא תשובה היא דרך מחויבת מצד ההגדרות. אם המושג מהות ואחדות הוא מושג סובייקטיבי, ואתה רוצה, אנחנו מגדירים שאתה רוצה להגיע למצב שלא תוכל לחשוב שהם שונים, אז אתה צריך לתפוס אותם באותה צורה. והדרך היחידה לעשות זה על ידי שאתה תשנה את התפיסה שלך אותם. זאת אומרת, תיקח אותם, תנסה להבין אותם, אז בסוף אם תגיע למצב שאתה תופס אותם אותו דבר, אז הם אחד, אם לא, הם לא אחד. עכשיו, זה לא הצעה. ככה זה. אין עוד אופציה נוספת לחשוב. אוקיי, אבל כשדיברת למשל לנסות להוכיח דרך השכל שרק אין. מה זה קשור לנושא פה עכשיו? לא, זה קשור, כי מדברים על הוכחה. אתה שאלת את זה? אתה הסברת את זה? אני שאלתי מה הבנת, והסברת. ואז אמרת, הצעת ש... נכון. זה לא, שלא הבנת. קיצור, זה פעם אחרונה שאתה אומר את המילה הצעת. לא, זהו, לא משנה, אז אני אתחל לך את המילה. הוא דוד מצוזבים לו את הלכת. לא, אתם גם לא הבנתם. הוא יכול להגיד הצעת כשזה הצעה, ולהגיד הבנתי כשזה הבנה. אם הסברתי דרך אפשרית, שיגיד הצעת השם. אבל אני הסברתי לו, בסך הכל הסברתי למה הוא ביקש. זה לא הצעה. גם לא נתתי לך שום המלצה, אני בסך הכל הסברתי לך מה רצית. איך אני מוכיח דרך השכל שרק אין? אתה שואל, מה זה רק? מה זה אין? מה זה מוכיח? ואתה מוגע בגלל. יהיו שם דברים שנובעים מהם. זה לא תהיה הוכחה מסוג שאתה... רגע, להוכיח שמה רק אין? להוכיח שרק אין. רק אין מה? רק אין טפילים? זה מילים שלך. אז תגיד שאתה הבנת את השאלה, מה אתה שאתה... אתה אומר לי איך מוצאים תשובה לשאלה שעוד לא הבנת אותה. טוב, זה... אוקיי, אז בוא נמשיך על אותו ז'אנר, כן, אוקיי. אז מה אתה רוצה להוכיח, שמה? שרק אין.
אתה, אני אמרתי, תוכיח שרק אין. זאת אומרת, תוכיח שהכל שווה אין. תבדוק מה זה הכל, תבדוק מה זה אין. אם תגלה שזה אותו דבר, אז הוכחת, אם לא, לא. אבל זה יהיה מבוסס על, על טיעונים מסוימים שהם... אתה צודק, ולכן אי אפשר להוכיח. אז אני לא... מה אתה רוצה? איזה כל זה שאלה הזאת? כי אתה דיברת על זה... אתה שאלת איך אפשר להוכיח? אתה שאלת איך אפשר להוכיח? אתה שאלת איך אפשר להוכיח? הסברתי לך. אם תגלה, מה זה, מה, קודם כל מה אתה רוצה להוכיח? שהכל שווה אין? כן. תוכיח מה זה הכל, תבדוק מה זה הכל, תבדוק מה הגדרה של אין. תראה, אם זה תואם, הנה הוכחת, הנה לא תואם. עכשיו הוא רואה שזה לא עניין הגדרתי, אלא אז אתה צודק, ולכן מסקנה אי אפשר להוכיח. אתה בטוח? מה שהצעת לפני זה של שני דברים סותרים היא בלתי אפשרית. יופי, אז מה זה הזמן? אתה צודק, אל תבזבז את הזמן. טוב, זה עכשיו. אז זה הרבתי מזה, הוא סותר את עצמו עכשיו גם כן. זה ברור שהוא סותר את עצמו. הוא אומר שיש עוד דבר, דבר לי דבר. אז אני לא יכול להגיד משתדל בכלל, אני אמר שזה לא. אני קרח לשטויות האלה. הוא יבדוק אם אפשר לחסוך זמן. אתה מעלה אותם, אתה מעלה אותם. אתה מעלה את זה? אתה צודק, אין שני דברים סותרים, אני טעיתי, שיקרתי אותך, אני נוכל רמאי, הנה יש לך טוב לך. זה לא מסתדר, אתה צודק. כי אתה לא שואל, אתה מדבר, יש וידאו, תשמע רק את הצורה שאתה מדבר, אתה מדבר כשאתה בטוח שאי אפשר. אם אתה בטוח שאי אפשר, אז תשאר לי מה שאתה בטוח. למה אני להתאמץ בשבילך? אתה כבר בטוח, אני גם מכיר בטוח שהוא קיר. אני אומר לו, תשאר קיר. ניסיתי להגיד לו, קיר, אני זוז שמאלה, לא רוצה. אמרתי לו, תשאר פה, בסדר. הפסקתי לדבר איתו. אתה זזת שמאלה. כן. טוב.